העניין. היום אני אתן לכם טיפ מאוד חשוב ברכישת בית בארצות הברית. בדרך כלל שאני מחפשת בית, אם זה לבית פרטי, גם בית לשם השקעה, חשוב לזהות איזה בית ספר שייך לבית והציון של זה, ולפי זה לדעת מי האוכלוסייה שגרה שם, הרמה של האוכלוסייה, איך הם נראים. ואני הולכת לכם לתת לכם טיפ, יש אתר שהוא הנאמבר 1 היום בארצות הברית, והשנה הוא זכה באתר הכי טוב לקבל ציון של בתי ספר, לדירוג של בתי ספר. האתר נקרא Great School. אתם יכולים להיכנס לאתר ולבדוק שם את הציון של הבית ספר. אתם מכניסים לאתר את היכולים ניקוד של הבית או הכתובת, זה מעלה לכם את הרשימה של הבתי ספר ששייכים לבית, עם החל מיסודי עד תיכון. באתר הזה אתם יכולים לראות את הציונים של הרמות של התלמידים, שפות, הרמה, איזה אוכלוסייה גרה, אם גרה שם שייכת לבית ספר. ממש יש לכם אחוזים של האוכלוסייה שם, למשל אם זה הרוב לבנים או כאו, זה ממש עושה לכם חתך של האוכלוסייה שגרה שם. נותן לכם את כל המידע לבית ספר ששייך, וזה נותן לכם את כל, אפילו מרחוק מישראל, להבין מי גר באזור הזה. האתר הזה נוסד בהתחלה, הורים הקימו, זה אתר ללא מטרות רווח, בהתחלה הורים הקימו אותו בסנטה קלרה בקליפורניה בשביל העיר שלהם. אחרי כמה שנים, 4 שנים, האתר הזה החלו להשתמש בכל קליפורניה, בגלל שהוא נתן את האיכות שהם היו צריכים לקבל את המידע על בתי ספר. בשנת 2013 הם התחילו לעבוד עם זילו, נכנס לאתר זילו, אז גם בזילו, כשאתם נכנסים לזילו וגוררים למטה, אתם יכולים לקבל את הנתונים, זה מקשר אתכם לאתר הזה, לבתי הספר. מומלץ מאוד. ואנחנו נחזור להשקעה שלנו בוושינגטון, לראות את הבתי ספר באזור של ההשקעה המדהימה שלנו, של הבניין, והבתי ספר ששייכים בבניין הזה. אז בואו אחריי. בהמשך למה שאמרתי, אפשר לדעת את הרמה של השכונה לפי הבית ספר. למשל, הבית ספר מאחוריי זה בית ספר פאבליק, שאומנם הציון שלו לא גבוה, אבל כפי שרואים, שינו אותו ושיפצו אותו לצורה הזאת, שוב, גם כדי לקדם את התלמידים באזור ובשכונה. אנחנו נמצאים כאן בבית ספר נוסף באזור, בית ספר אייסקול, תיכון, שמתמקצעים בהתמחויות, למשל כמו הנדסה. זה מראה שהם משקיעים, שיש שינוי, שמשקיעים בהשכלה, בתוכן הלימודים, שהתלמידים יתמחו במקצועות לעתיד. האמת זה מזכיר כמו בישראל, שאצלנו יש מגמות, שאנחנו בוחרים מגמה התמחות. גם כאן, זה בדרך כלל לא נהוג בארצות הברית, אבל כאן יש את הייחודיות הזאת, וזה מראה על השינוי של בית הספר, כפי שדיברנו מקודם, שלבית הספר יש רמות שונות וציונים. אם אתם רוצים לקבל פרטים נוספים, אתם יכולים להיכנס לנדלן forum.com.